אלו בדיוק התמונות שחמאס מנסה להסתיר בשבועות האחרונים. אלפים שהפכו לרבבות, רבבות שהפכו לכמעט מיליון. קרוב למיליון עזתים ברחו מצפון הרצועה ויורדים דרומה, שם צהל עדיין לא פועל קרקעית. אתמול אפשר לנו צהל הראשונה להתלוות לחטיבת ירושלים, חטיבת מילואים שמאבטחת את הזרם הבלתי פוסק של עזתים שיורדים דרומה בידיים מורמות. נדרשנו לשמור מהם מרחק ולא לדבר איתם. טוב, לבד, למה? אנחנו נמצאים כאן, ציר סלאח א-דין, הכביש הראשי שחוצה את רצועת עזה, באחת הנקודות של המסדרון ההומניטרי שפותח צהל עבור תושבי צפון הרצועה. יש פה ילדה של מדינה עברית? יש פה ילדה של מדינה עברית? ילדים, פתאום, בין הקריאות של הלוחמים במגפון בערבית, אנחנו שומעים גם את הקריאה הזאת. זה חלק מלאתר שבויים ונעדרים. מנסים רגע לוודא שלא מבריחים פה שבויים ונעדרים. יוצאים מנקודת הנחה שחטופים נלקחו דרומה דרך המסדרון ההומניטרי? או שזה רק בודקים ומבדים לפרוטוקול שזה לא קורה? כרגע, לפי הבנתנו, לפחות בציר הומניטרי, לא עברו שבויים ונעדרים דרומה, אבל מה שאני אומר פה זה השערה בלבד ולא משהו ודאי. אבל מה עם האוכלוסייה? באנו לפה לציר הומניטרי. עוד פעם? אותך זה לא מזיז לך. עשיתם שטח, קיבלתי. מה חשבתם? באתם לפה לנופש? אנחנו רואים את הכוחות פרוסים כאן. יש כאן איומים בלתי פוסקים, גם ירי צליפה, גם פצמרים, גם נונטט. שעתיים לפני שהגעתם לפה, היה פה ניסיון צליפה ממש בצד צפון מערב מאיתנו. בתוך אחד המבנים כאן שאנחנו... אחד המבנים, למזלנו לא פגע. עברנו עכשיו כוחות בדרך שממש עכשיו נתקלו מצד ימין שלכם, כוחות של הגדוד של גצר חטיבת ירושלים שממש נתקל לפני שתי דקות ממחבלים. איך הסתיימה ההתקלות הזאת? ההתקלות עכשיו בעיצומה, אנחנו נדע עוד מעט. ירו עליהם מחבלים, קלאץ', כרגע הם בטיפול של האירוע. ונדע עוד מה התוצאות. החשש כאן הוא לא רק מירי, אלא גם ממחבלים שנטמעים בתוך ההמון ונמלטים דרומה. יכול להיות שעברו מחבלים ולא הצלחנו לעלות עליהם, אבל אין פה 100% ואנחנו עושים הכל כדי שגם מחבלים לא יעברו בציר הומניטרי. ממשיכים לעוד נקודה. חשש למפגימות. למפגימות. מה, ירו באזור שלנו? אנחנו נמצאים כאן בפאתי שכונת זיתון, ליד בית שאליו הגיעו אתמול לוחמי חטיבת ירושלים. לא ליגוע בשום דבר. זה מזוכה, אבל לא ליגוע בשום דבר. זה מבנה בין שלוש קומות. בכניסה אנחנו רואים רהיטים, נרגילה, בריכה פרטית. זה מטען, בעצם אין שהוא מתפוצץ, המטען הזה יורה איזה גוש מתכת מאוד מאוד חם. כמה קילוגרם חומר נפץ זה? זה בסביבות ה-15 קילוגרם חומר נפץ. בנוסף, אנחנו מצאנו פה, אם אפשר לראות בפנים, הנה, קלימגור. אם רואים את הקלימגור, זה מטען שהוא נגד אדם, יש עליו הרבה רסיסים, שמים אותו בדרך כלל במערבים. המחבל, המשפחה, מישהו היה כאן כשנכנסתם? כשנכנסנו היה ריק, אבל רואים שהם עזבו בחופסה.
מתארים את הבית ומזהים בגר המדרגות, כמו שראיתם, את המטענים. ובחדר אחר עוד שלושה רימונים, הבנתי. מה שנקרא, במגירה של, של הלבנים, שלושה רימונים. צריך להגיד, אין פה שום דבר תמים. כל המרחב פה הוא מרחב לחימה אחד גדול. מחוץ לבית המחבל אנחנו פוגשים את עדן, המתעדת המבצעית, שהוכשרה כלוחמת לכל דבר. כמה בנות יש בעזה בערך? וואו, אין לי מושג איך לענות על השאלה הזאת. אני יכולה להגיד לך כמה מתעדות. אני ועוד שתיים כרגע. אמא ואבא יודעים? כן, בטח. מה אמרו? אתה יודע, זה ברמיזות, זה לא... זה לא כזה אמא אבא, אני נכנס לעזה היום, כי אז פשוט היו עוצרים בעדי. זה היה כזה, אני יורדת מזמינות והם הבינו. בחזרה על המסדרון ההומניטרי, אנחנו פוגשים כאן את אחד המגדים בחטיבה, לוטם. הוא אולי מוכר לכם מהנאום הזה שנשא בפני הגדוד שלו, רגע לפני הכניסה לעזה. מלחמה יכולה לרדד את הבן אדם ליצרים ולדחפים הכי נמוכים. פחד, אכזריות, אגואיזם, רוע. לשלול מאיתנו את כל מה שעושה אותנו בני אדם, את האנושי. אני רוצה לצטט לכם שיר שכתבה אישה אמיצה. במדורות מלחמה, בשריפה בדלקה, בין ימים סוערים של אדם, הנני מדליקה, פנסי הקטן, לחפש, לחפש בן אדם. חבר'ה, אנחנו בני אדם, נשאר בני אדם, אנחנו ננצח בתור בני אדם. אמרתי לחיילים שלי, כמו שאמרתי להם, אנחנו יותר טובים מהאויב שלנו, גם באיך שאנחנו נלחמים, גם באיכות וגם באנושיות ובמוסריות, ככה אנחנו מנצחים. טוב, כשאתה עומד פה יום שלם ואתה רואה את הילדים, יש רחמים. מה לעשות? זה מה שמבדיל אותנו מהם. רוחה, רוחה, רוחה.